החיים, כשהם מתים, הם מאירים את המנומנמים. עושים חשבון נפש עם הזמן האבוד. הצער גדול לזילות ומעצים את הגעגוע לערך. כשגדולים מהחיים הולכים, מחוגי הזמן מזדעזעים. זה מקפיץ את הישנים והם מתעוררים למציאות של אבודים. השעון מקיש טיק טק, טיק טק, הזמן מחליק בין הסדנים. אתה מבין שחיים מתוקתקים זה לא חיים מאושרים. עירות לפשטות היא התנערות משכבות כוזבות וחומדות. יש לו צליל קצוב לדופק. יהיה קשוב לתקתוק, כי ברגע שיחדל להישמע והמחוגים ידמו, יהיה מאוחר להבין את האובדן של החיים.